חבר טוב, כתבה ריקי זקן. כשאכפת לי ממך, אין בינינו מרחק. כשאני דואג לך, אני רוצה שתהיה שמח וגיבור. אין מרחק בינינו. כשאני אוהב אותך, אנחנו כמו אחד. לפעמים אנחנו כמו ברק ורעם, תמיד באים ביחד. שומעים אותי, אחר כך שומעים אותך. אנחנו קרובים כמו משפחה, כשאני אוהב אותך. כשאני רוצה שיהיה לך טוב כמו שטוב לי, שתצחק ותרקוד גם כשאין סיבה מיוחדת מאוד. אני רוצה תמיד שיהיה לך טוב. כשאכפת לי ממך, אין בינינו מרחק.